7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. ובראשית יצא לדרך, לירח. תחילה של מסע ארוך, היא תטוס למעלה משישה מיליון קילומטר בדרכה לירח, על אף שהוא נמצא רק 380 אלף קילומטר מאיתנו. עוד לא הצליח לנו השיגור, בואו נמתין בסבלנות למחיאות כפיים האמיתיות, אבל בינתיים נראה מצוין. אנחנו עכשיו עם השלב הראשון של הטיל.